זהו אחד המקומות החמים והיבשים ביותר בישראל. באזור מדברי שנראה ששום יצור חי לא יכול לשרוד בו תחת השמש הקופחת, שני נחלים חוצים את הנוף הצחיח ומשמשים חבל הצלה לבעלי החיים ולצומח. שני אורכי החיים הצלולים הללו יוצרים את נווה המדבר הגדול ביותר בישראל. נחל דוד ונחל ערוגות נהנים מזרימת מים כל השנה ומוזנים ממעיינות מים נובעים ממדרונות הרי יהודה. למעיינות אלה יש נביאה מרשימה של יותר מ3.5 מיליון מטר מעוקב של מים צלולים ומתוקים. מצרך נדיר בלב מדבר יהודה. זהו מפל דוד. גובהו 36 מטרים, והוא אחד המפלים הזורמים הגבוהים בישראל. יעילים ושפני סלע הם חלק מפסיפס נדיר ומיוחד של צומח וחי הנהנים מכל הטוב שהצמחייה הירוקה מסביב מעניקה להם. המים מן המפל ממשיכים וזורמים בנחל דוד עד שהם מגיעים לים המלח. תוואי השטח הייחודי, שגובהו נע מ-200 מטרים מעל פני הים ועד ל-400 מטרים מתחת לפני הים, מאפשר את ריבוי המפלים שוצפי המים. מקורם של המים הרבים האלה במי גשמים אשר מחלחלים לעומק האדמה, הופכים למאגר מים עצום של מי תהום, ולאחר מכן פורצים בחזרה החוצה עקב פעילות טקטונית, והם יוצרים את הבריכות האלה כיסי חיים בלב השממה האכזרית. לפי האמונה היהודית, דוד המלך, עוד בהיותו אלם צעיר, ברח משאול המלך לאחר שנמשך למלוכה בידי שמואל הנביא, והתחבא כאן. שאול, שחש כי מורדים בו, ניסה להוציא את דוד להורג. דוד מצא באזור מרוחק זה מפלט בחרבו של המלך. עדר זה של היעל הנובי מצטיין בכושר טיפוס מעולה על המצוקים. רגליו הקצרות והשריריות מותאמות לטיפוס על צוקי ההרים התלולים. קרני הזכר הארוכות המתעגלות נועדו לבסס את מעמדו בעדר. עיקר מזונו של היעל הנובי הוא צמחים, וגופו מותאם לתנאי המדבר שבו הוא חי. מין זה שהיה על סף החדה, הוכרז כחיה מוגנת בישראל לפני כמה עשורים, ומאז אוכלוסיית היעלים הנובים חווה התאוששות מסוימת. היעל הנובי, מלך מצוקי המדבר, הפך לסמל שמירת הטבע בישראל. דמותו מאתרת את הסמל של רשות הטבע והגנים הישראלית. אוהל זה מכסה את אחד הגילויים הארכיאולוגיים המסעירים שנחשפו בישראל. זהו בית כנסת יהודי עתיק מהמאה השלישית לספירה, שהתקיים במשך 400 שנים. בבית הכנסת השתמרו רצפות פסיפס מרהיבות. בית הכנסת העתיק מעיד על היישוב היהודי הקדום עין גדי ששכן לחופו המערבי של ים המלח. היישוב שנהרס בזמן חורבן בית המקדש השני שוקם עם שיבת ציון וחזרת היהודים מגלות בבל. עין גדי המשיכה לשגשג בתקופת התלמוד והתפרסמה בגידול האפרסמון לבשמים ולתרופות.
בפסיפס שנחשף בבית כנסת זה חקוקה כללה שתיפול על ראשו של מי שיגלה את סוד העיירה, סוד הכנת שמן האפרסמון. גן בוטני ירוק ושופע הוא הדבר האחרון שתחשבו למצוא בלב מדבר יהודה. אך נווה מדבר מעשה ידי אדם זה, הנמצא בליבו של יישוב מבודד השוכן על אחד המצוקים התלולים, הוא סמל להפרחת השממה. זהו קיבוץ עין גדי. עין גדי הוקם בשנת 1953 ומשמר את שמה של עין גדי המקראית. במקום שבו המדבר נושק לים, הגיעו חלוצות וחלוצים להקים יישוב באזור מבודד ורווי סכנות. בתחילה היישוב הוקם במקום נמוך יותר, אך בגלל סיבות אקלימיות הועתק לרמה גבוהה. מיום הקמתו נאבקו המייסדים בקשיים רבים, כמעט נגד כל הסיכויים. הריחוק והניתוק, החום הכבד, סלעי הענק והאדמה הצחיחה והעיקשת לא עצרו אותה מהפיכת יישוב קהילתי ומגובש זה לקיבוץ משגשג. לאורך השנים התפרנס הקיבוץ בחקלאות ותיירות, כמו גם משיווק מים מינרליים הנשאבים ממעיין עין גדי. הגן הבוטני, המשתרע על שטח של 100 דונם, מכיל בתוכו יותר מ-900 מיני צמחים, והוא הגן הבוטני היחיד בעולם שבתוכו יישוב. מעבר לעצי התמר, לעצי הדקל ולקקטוסים המצויים, נטועים בגן עצי באובב ענקיים וייחודיים.